זהו. היום בערב אני אהיה בלונדון. בוזוזי, אני אהיה בלונדון. אתה בא עוד יומיים. This is my חמודי. היי חמודי. Day one בדרך לדירה. יש לך מילים להגיד? God help us all. ראה מה זה. סרטים בטיוב, סרטים בטיוב, סרטים. כן, אין פה מקום, בוא נחזור, בוא נמשיך. בסדר, נתפצל. חודים מה נגיד. יאללה, נפלא שזה ייסגר. יאללה. הגענו הביתה. אז ככה זה נראה בינתיים. הדבר הכי טוב שיכול לקרות לנו, by far, זה הדירה הזאת. הולכים לסופר. מקומה של החדר שינה. תראו. הלו. יש. חדר ציוד. פק אנד גו. עד עכשיו, סבב. כאשר אתה בסטרף, את בית ימינה, וסייע לחבר הקולקטיב הקרוב ביותר. אנחנו תקועים מחוץ לבית. סליחה, אוהבים אותך! טוב, אני יוצא איתו. אם מישהו יעזור לי, כאילו... חוק 8, לא לנגן חזק, או מחושמל, בין 2 ל-4 ואחרי השעה 8. לא, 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 לא. חוק 10, יום שישי, ארוחת ערב. יוג של פודינגס, יש לנו שני סוגים. בין הרוטב לביצת עין אנחנו מניחים פטריות שתוגנו. העבודה היא מאוד שיתופית פה במטבח. שיתופית. אתה יודע, עשו שף, שף, זה רק סמנטיקה. התייחסו לכל יום כיום האחרון בחיי הקולקטיב. איפה יש נזילה? עוד פרק של מה הבעיה אחי. עונה שנייה משחיקה. אחי, מה הבעיה? אני לא מבין. אחי, מה הבעיה? עוד פרק של מה הבעיה, איינס לא נתפה לכם בבעיות. כוח חלוץ, יוצא להופעה. קולקטיב און דה מוב. רוצה לראות מישהו שמבקש טרמפ להופעה בתמונה. נוסעים לאוקספורד, convenient and easy, always on time and always expendable. יפה מחוץ ללונדון. יום אחד הווידאו הזה יהיה שווה מיליונים, שנשב בקסטייג' ואני אשתה לימונדה טסקו עם מלא מלא קרח. הווידאו הזה יהיה ביוטיוב, וזה יהיה בימים שהיה לנו קשה.